בשנת 2011, במהלך כהונתי כמנהל המוזיקלי של התזמורת, הייתי שותף כמרצה ראשי בהקמת הקורס האקדמי להכרת מוזיקה קלאסית לסטודנטים בשיתוף אוניברסיטת בן גוריון והסימפונייטה הישראלית באר שבע. הקורס מנה בשנתו הראשונה כ-60 סטודנטים, ומהר מאוד עלה מספרם לכ-1,400 סטודנטים. הקורס כולל 7 מפגשים בסמסטר, המורכבים כל אחד מהרצאה וקונצרט בתוכנית מלאה של הסימפונייטה. זוהי מסגרת ייחודית בארץ ובעולם, המאפשרת לקהל צעיר לחוות מוזיקה קלאסית בצורה בלתי אמצעית ברמה הגבוהה ביותר. הגמישות הנפלאה של הסימפונייטה מאפשרת לה לנגן ברמה גבוהה סגנונות שונים של מוזיקה, כמו חסידית, ג'אז, זמר ישראלי ועוד. גם סגנונות אלו מופיעים בתוכניות הקונצרטים, בדרכן התרשמו הסטודנטים מהיכולת הרגשית של תזמורת סימפונית בשפה מוזיקלית נגישה, יחד עם העוצמה התמונה ביצירות המופת הקלאסיות שנכתבו בין היתר לפני מאות בשנים ורלוונטיות בימינו יותר מאשר אי פעם. החשיפה של הדור הצעיר לסרנדות של מוצרט, סוויטות של באך והסימפוניות של בטהובן בין היתר, מעשירה את עולמם בנכסי תרבות נצחיים וביופי שספק אם היו נחשפים אליו בצורה אחרת. על יוזמה זו ופעילותי המוזיקלית זכיתי בפרס לנדאו 2011 ובפרס פרנק פלג 2017 על מפעל חיים מטעם משרד התרבות. מי חשב שסטודנט לנדאו צריך להיות תדע מה זה ולס? זה מה שרקדתי עכשיו. ריקוד בשלושה רבעים שהיו רוקדים פעם בכל הנשפים בווינה. ריקוד הוואלס נהיה פופולרי בווינה, אבל התפשט לכל אירופה. והגיע עד לרוסיה, איפה שנולדתי, ולאוזניו של צ'ייקובסקי, שהפך להיות אחד מהמלחינים הכי מזוהים עם הוואלס. גם אתם מוזמנים ליהנות מוואלס של צ'ייקובסקי, ריקודים הונגריים של ברמס ועוד, בקונצרט של הסימפונייטה הישראלית באר שבע. ואתם ממש לא צריכים להיות סטודנטים או אפילו לצאת מהבית. פשוט תגבירו את הווליום ותיהנו מהמוזיקה. שלום לכולם, תודה רבה שאתם פה באקרן, בטלוויזיה, במחשב. זוהי הסימפונייטה הישראלית באר שבע, ואני דורון סלומון, ואנחנו נשמח לפתוח את הקונצרט עם הפתיחה לאופרה נישואי פיגארו של מוצרט. זוהי אופרה שהיא קומדיה, וכרגיל שמלחין כותב פתיחה לאופרה, הוא משתמש בה כמו טריילר. כלומר, הוא יכלול בה איזה אריה יפה או קטע מקלתי, פשוט לפתות את הקהל להישאר לכל אורך האופרה. לא במקרה הזה. הנושאים שתשמעו עכשיו לא תשמעו באופרה. מוצרט נקט בתרגיל אחר. הוא השתמש בקוד שהיה ידוע לאנשים אז מהתקופה, קוד שאמר הנה קומדיה. פתיחת הפתיחה, היצירה, היא מוטיב שיחזור פעמים רבות. שני צלילים סמוכים שמנוגנים במהירות רבה, זה אחר זה, תגדגדה וכו'. וזה אומר בשפה המוצרטיאנית, חברים, יהיו צחוקים. ובכן, הפתיחה פיגארו של מוצרט. תודה. Thank you.
ועכשיו אנחנו עוברים לוואלס מתוך סרנדת מיתרים של צ'ייקובסקי. חמישיית המוזיקאים הגדולים שהתכנסו ברוסיה דרך קבע כדי לקבוע לאיזה כיוון המוזיקה הרוסית תלך ואיך לבדל אותה מהמוזיקה האירופאית שהייתה מאוד פופולרית אז גם ברוסיה, טענו שצ'ייקובסקי לא היה מספיק רוסי לטעמם. הוא הושפע מדי ממוזיקה אירופאית, הוא אהב מוזיקה אירופאית, הוא גם כתב סוויטה שנקראת מוצרטיאנה, אותה הקדיש למוצרט. זה לא עזר שהוא ציטט כל מיני שירי עם רוסים בסימפוניות שלו וביצירות אחרות שלו. סטרווינסקי לעומת זאת טען שצ'ייקובסקי, היה הרוסי מכולם. רוסי או לא רוסי, ללא ספק הסרנדה ככלל, והוואלס כפרט הפכו מהר מאוד ליצירות, בין היצירות הפופולריות האהובות והמנוגנות ביותר ברפרטואר של כלי המיתר. וואלס מאת צ'ייקובסקי. Thank you.
רוסי, לא רוסי, לא יודע, אבל נהדר. ואנחנו ממשיכים עם המחולות רומניים של בלה בארטוק, ההונגרי. בארטוק בעצם התפרסם באותו מלחין פורץ דרך של מוזיקה מודרנית, רחמנה ליצלן, הצילו, מוזיקה של דיסוננטים, של קצבים מוטרפים, של נושאים דמיוניים, של מבנה שנוי במחלוקת. עד היום יש אנשים שקשה להם לשמוע את בארטוק, אבל המחולות הרומניים זה סיפור לגמרי אחר. עם זה שהוא היה פורץ דרך, הוא מאוד התעניין במוזיקת העם, ומאוד דאג שמוזיקת העם תיעלם. כי זאת מוזיקה שנוגנה ושרה על ידי האיכרים והכפריים, והוא ידע שכשהם הלכו לעולמם, המוזיקה תיעלם. ולכן הוא נדד ברחבות הונגריה, ברחבי הונגריה עם תלמידו זולטן קודאי, והקליט את המוזיקה כדי שהיא תישאר לדורות הבאים. חלק מהמוזיקה הזאת נשמע עכשיו. בארטוק כמו בארטוק, לפעמים לוקח מנגינה ומנגן אותה פעמיים, פעם אחת בצורה אחת, פעם שנייה עם הרמוניה לגמרי שונה וזה מצצל לגמרי אחרת. יש לנו שלושה סולנים, כינור, קלרינט וגם פיקולו, שזה חליל קטן. כינור וקלרינט אנחנו מכירים, זה הכלים המזוהים ביותר עם המוזיקה החסידית, הקלייזמר. הריקוד עם הפיקולו, עם החליל הקטן, הוא ריקוד הקשישים. עכשיו תראו רעיון גאוני של מלחין. כל מלחין אחר היה בוחר כלי כבד ונמוך לריקוד של קשישים, קונטרבאס או טובה, לא בארטוק. הוא בחר כלי שיכול לנגד מאוד גבוה, מאוד מהר ומאוד צרכני לפעמים. אבל הוא כתב לו תפקיד ברגיסטר נמוך. וזה נותן מין אווירה של חוסר אונים, של השלמה עם הגיל, אם תרצו. שלושת הריקודים האחרונים הם מהירים והם מנוגנים ברצף. ובכן, מחולות רומנים מאת בארטוק. Thank you.
תענוג לעשות מוזיקה עם התזמורת הזאת, אפילו בתנאים מוטרפים כמו אלו. אני מאוד מודה לכם שאתם פה, אתם מאוד מאוד חסרים לנו באולם, אבל אולי זוהי תפנית, אולי מהר מאוד כן תהיו באולם. ואנחנו נסיים את הקונצרט שלנו עם ארבע ריקודים הונגריים, את ברמס, יואנס ברמס. המלחין הגרמני שבעצם מתפרסם במוזיקה הרצינית שלו, במרכאות סימפוניות, מוזיקה קאמרית, יצירות בעלות עומק, בעלות יופי נצחי. הפעם הוא כתב ריקודים שמבוססים באמת על מוזיקה הונגרית וצוענית. עכשיו, זה סיפור מוזר, הביצה והתרנגולת, מפני שהוא שמע את המוזיקה כפנרה על ידי להקות צוענים שהופיעו אז בווינה. היום כשאנחנו נוסעים לבודפשט ונכנסים למועדון לילה או למסעדה, אנחנו נשמע להקות צוענים שמנגנות את המוזיקה הזאת שאנחנו מכירים מברמס ששמע מהם. איזה עולם מוזר. ארבעה ריקודים הונגרים מאת ברמס. תודה רבה. Thank you.
Thank you.